אחד החסמים הכי גדולים שהיו בפני ההתיישבות הכפרית בגליל היה הסיפור של ועדות הקבלה. רגע לפני המלחמה הצלחנו להעביר בכוחות משותפים תיקון חוק שהסדיר את הסיפור הזה ואפשר לעשות ועדות קבלה ליישובים מעל 400 משפחות גם עד 700. הדבר הזה נתקל מצד רשות מקרקעי ישראל, ולצערנו באמת הם שמטו את הקרקע מתחת החוק ואמרו בואו אנחנו נעשה את המכרזים שלנו, אחרי זה תעשו ועדות קבלה כמה שאתם רוצים. זה כמובן הכניס את כל ההתיישבות הכפרית לסטגנציה מאוד מאוד עמוקה. השבוע, מה שהצלחנו לעשות סוף סוף זה להביא בשורה בעניין הזה של ועדות הקבלה. מהיום, השיווקים והקצאת המגרשים ביישובים שבהם יש אגודות יבוצעו באופן הבא. למעשה ביישוב קהילתי 50% מהמגרשים יוכלו להיות לטובת בני מקום. בני מקום זה גם בן יישוב, 40% בני היישוב עצמו, ועוד 60% מתוך ה-50% לטובת בני המועצה האזורית כולה. היתר יוגרלו בתיעדוף למשרתי מילואים פעילים, קודם כל לוחמים, אחרי זה משרתי מילואים פעילים כלליים, וגם מחוסרי דיור. במושבים כמעט אותו דבר, רק שהמסה הראשונה היא 70% ולא 50% לטובת בני המושב. חשוב להדגיש שני דברים נוספים. אחד, זה שהשליטה על המכרזים והגרלות נמצאות בידיים של המועצות האזוריות. כל מתנהל דרך המועצה האזורית שמכירה את השטח וחיה את התושבים עצמם. 2, שכל מי שעבר בעצם ועדת קבלה עד התאריך הקובע ב2/2 יכול להמשיך לרכוש את המגרש שלו ולהתקשר עם מקרקעי ישראל. הוועדת קבלה שלו תופסת. תודה גדולה לשרת ההתיישבות יחד עם אנשי צוותה וכל השותפים במשרדים הממשלתיים השונים. בלי ההתעקשות הזאת כנראה זה לא היה נפתר. אנחנו מסתערים בכל הכוח על החסמים הנוספים שיש גם למרחב הכפרי וגם בהיבטים השונים של הגליל, בפיתוח הכלכלי ובמרחב העירוני.